אז אם כל uh, עזה היא פליטים, אז בואו נפזר אותם בעולם. בואו נפזר אותם בעולם. יש שם שניים וחצי מיליון אנשים, כל מדינה תקלוט עשרים אלף איש, מאה מדינות, זה הומני, זה מתבקש, הם פליטים ממילא, עדיף להיות פליט בקנדה מאשר פליט בעזה. אפשר, אפשר אם, אם העולם באמת רוצה לפתור את הבעיה הזאת, יכול לפתור אותה.